הצעד של הקדושה, שאף על פי שנכשלנו, באותו רגע האדם קם על הרגליים ואומר, בסדר, נכון, נכשלתי. אומר ליצר הרע, ניצחת, תרשום לעצמך נקודת זכות, יש לך וי, יש יומן, למעלה יש יומן, תרשום לעצמך וי שזכית, אבל תדע לך, עצבות, אתה לא הולך לקבל ממני. זה שיש לך וי למעלה, זה עניין שלך, אולי הקדוש ברוך הוא ייתן לך שכר על זה, לא יודע, אולי ייתן לך שכר, זה עניין שלך איתו, תסתדר אתה איתו, אבל אני יודע מה אתה רוצה ממני. אתה עכשיו רוצה ממני שאני אהיה עצוב ומדוכה ומיואש, זה אתה לא מקבל ממני. וצריך לדעת שברגע שאדם מתחזק בזה, הוא אומר, אני לא הולך להיות עצוב מכל מה שעובר עליי, מיד מתחיל להיות ויכוח, מיד מתחיל להתפתח ויכוח. היצר הרע לא יכול לקבל כזה דק. הוא מיד בא ואומר לאדם, איך זה יכול להיות שאני הכשלתי אותך ואתה לא בעצבות? זה לא הגיוני. הרי 5772 שנה, מחטא אדם הראשון, אני כבר, יש לי תורות, כל הדורות קיבלו את התורות שלי. אדם שנכשל, הוא צריך להיכנס לעצבות ואחר כך להפקרות. איך זה יכול להיות שכתבתי כל כך הרבה ספרים, ככה היצר הרע אומר. כל הדורות קיבלו את התורה שלי, כולם קיבלו את הדעת שלי. איך זה יכול להיות שאתה אומר עכשיו שאתה נכשל ואתה לא בעצבות? וזו טענה קשה מאוד יש לו. הוא יכול להביא לנו דוגמאות ומקרים של אנשים גדולים, של דורות שלמים שהוא הצליח להפיל לזה. אז צריך להגיד לו לא להיכנס איתו יותר מדי לביכוח, כי הוא חכם מאוד. צריך להגיד לו דבר פשוט. יש רב אחד, הוא היה חי בעולם לפני קצת יותר מ-200 שנה, קוראים לו רבי נחמן מברסלב, הוא אמר לי שגם אם אני נופל, וגם אם נכשל למה שאני נכשל, אני אעשה תשובה, אני מיד מתחרט, אני מיד מתבייש, אני אעשה תשובה. אבל עצבות, הוא אמר לי שאסור לי להיות עצבות, יש לי איסור, אני לא יודע למה. צריך להגיד ליצר הרע, תשמע, אני לא יודע מה הטעם, לא זכיתי לדעת סודות התורה, אני לא יודע למה אני לא צריך להיות עצבות במצב הזה, אבל תדע לך, עצבות אתה לא הולך לקבל ממני, למה? כי אני חסיד של רבי נחמן מברסלב, וככה הוא לימד אותי, שאסור לי להיות בעצבות. ועוד דבר, אפשר לגלות לו את הסוד הזה, שרבנו, שכל דיבור של רבנו צריך לדעת, זה היה גם שהוא אמר דברים כביכול בדרך אגב, או דברי חולין, זה עמקות מאוד גדולה. זה סודות מאוד גדולים בכל דיבור של רבנו. ורבנו אמר, יותר משהיצר הרע רוצה את העבירות, הוא רוצה את העצבות שבאה אחרי העבירות. רבנו גילה לנו שהבירור של הדורות שלנו, וכמובן אנחנו צריכים לעמוד ככל יכולתנו כנגד היצר הרע, לא ליפול. אבל צריך לדעת שרבנו ראה וידע, ורואים את זה גם בחז"ל, שהדור הזה יעבור בירורים וירידות מאוד גדולות. ורבנו ידע שעיקר הניסיון יהיה ליפול לעצבות ולייאוש. לכן הוא אמר, יותר משהיצר הרע רוצה את העבירות, הוא רוצה את העצבות שבאה אחרי העבירה. צריך להגיד ליצר הרע, תדע לך, רבי נחמן ברסלב אמר לי, והעיקר זה לא ליפול בדעתי לעצבות, גם אם עבר עליי מה שעבר עליי. גם אם יש לך כמה, אם ביומן למעלה קיבלת כמה וין, תגיד לו, תשמע, תגיד ליצר הרע, תשמע, לך קבל את השכר מהקדוש ברוך הוא, עצבות אתה לא מקבל ממני. זה לדעת שזה ייאוש גדול מאוד ליצר הרע. שומע כאלה דיבורים, במשחד שבאים אליו ובלי, לא מתווכחים איתו, אומרים לו, פשוט אתה לא הולך לקבל ממני עצבות. היצר הרע יש לו בעיה בזה. אחר כך הוא מתחיל לפקוד, הוא אומר, אני כבר בעצבות. אני כבר נכנסתי לדיכאון, אני לא שמעתי אף פעם כזה. אני כבר 5772 שנה פועל פה בעולם הזה. כולם הסכימו לקבל את הדעת שלי, את המוכין שלי. ופתאום הגיע דור כזה שיש כאלה חסידים שנקראים חסידי ברסלב, חסידים של נחל נובע מקור חוכמה. פעם אחת נסו לאומן, אמרו תיקון הכללי, לא יודע מה קרה להם שם. היצר הרע אומר, החליפו להם את כל המוח, אני לא יודע איך להתעסק איתם. אני, כל העבודה שלי זה להכשיל בן אדם, ואחר כך אני מקבל את עיקר החיות, שהוא בדיכאון, בעצבות. מהם, כמה שאני עובד איתם, אני מצליח להכשיל אותם. עצבות אני לא מצליח לקבל מהם. הצדיק יש לו כאלה דרכים לתקן את העולם, שאין לנו שום השגה בהם, אנחנו לא מבינים את זה. הוא ממשיך את זה ממקיפים שמעל המקום ומעל הזמן. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה.
ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.